סיפרתי לכם פעם, הרבי יעקב יצחק הורביץ, החוזה מלובנין, קוראים אותו חוזה, היה איש גדול מאוד, צדיק גדול, והיה עוסק בקבלה שלוש שעות בכל יום. היה לו חבורה של תלמידי חכמים, כולם מקובלים, כולם תלמידי חכמים, יושבים ולומדים משעה 9 עד שעה 12. וביות שלמוד הקבלה צריך ריכוז המחשבה, כל כך להתעניין, להתעמק בקבלה, לכן צבא הרב במפגיע על הגבה שלו, זה שמפקח על הכל העולם, כל מה שיש, צבא עליו, לא ייכנס שום אדם בשביל שאנחנו יודעים קבלה, מ-9 עד 12. רוצים לבוא אחר כך, בטלפיה, אתה לא תכניס אותם. טוב, אדוני הרב, מסכים. עמד בפתח, לא ידעו שלא אף אחד להיכנס. באים, מחכים. יודעים שהרב לא מקבל בשלוש שעות האלה, כלום. לא מקבל אדם, זה לא שעת קבלה. אז לא היו באים. לאט לאט, תרגלו עד. והנה, יום אחד, עברה שנה, שנתיים ככה, סדר זה בסדר. פתאום, אחרי שנתיים, מספרי זה, הגבאי הזה, באמצע הלימוד, שעה 11-12, אומר לו, אדוני הרב, אין לי כוח כבר, די! מה יש לך? מה קרה לך? יושבת לי שם איזו סבתא אחת, בת 90 שנה ויותר, ובוכה, בדמעות שליש, רוצה דווקא להיכנס. אני מסביר לה, גברת, עכשיו דובר שעת הקבלה, תבואי בשעה 12, את ראשונה בתור. לא רוצה, רוצה עכשיו להיכנס. ואני, אני חנש כוחי, ואתה יושבת ובוכה, אין לי כוח. אמרה, טוב, לא, אתה צריך בשביל זה להתרגז. תכניס אותה, פעם חנה עשה לפנים בשורת הדין, תכניס אותה. תכניס אותה. היא הולכת, מסתכלת עליהם אחד אחד, פתאום מתקרבת אצל הרבי. אמרת לו, אדוני הרב, אתה מכיר אותי? אמרה, לא גברת, אני לא מכיר אותך. אני אציג את עצמי. אני מנקת שלך. אמא שלך עליה השלום, כשנולדת, לא היה לה חלב להניק אותך. ואבא שלך היה צדיק, חפש מנקת שלא תאכל דבר בלי ברכה. כי מאיפה נעשה החלב? מהאוכל, מהמזון. ומי מברכת עליו, החלב הזה יש בו קדושה. חפש ומצא אותי. ואני מעידי עליו שמיים בארץ. מימיי, לא הכנסתי אפילו פירור אחד בתוך הפה שלי בלי לברך עליו. כל פעם אני מברכת עליו. ברכה ראשונה, ברכה אחרונה אם צריך. עכשיו באתי אליך, אדוני הרב, נושאי בקשתי. לא זכת לבנים. הבנים כולם הפטרו בחייה. נכדים אין לה. ואין מי שיגיד עליה קדיש. אדוני הרב, תואיל בטובך כמו שאני הענקתי אותך, כמו בן שלי אתה. תעשי לי טובה, תגיד עליה קדיש. הרב התרגש מהבקשה שלי, אמרתי להגיד קדיש, אין בעיה. אמר לה, תן, אני אומר קדיש. אבל תסכיד על הימים, והוא בירך אותה. אבל היא הרגישה שהימים שלה ספורים. 3-4 ימים, אחר כך נפטרה. בואו ספרו לרב, שהאישה הזאת שבאה בקשה אותך, קדיש, נפטרה. הפסיק מהלימוד שלו, הלך על יד המטה של הדוויה, ואמר שם הקדיש בבחיות, במכון שליש, כמו אמא שלו. יום יום. לא ממש זכונה מעיניו. נוציא צדקות, עושה לה השכבה, לענו נשמתה. עולה לספר תורה, לענו נשמתה. פקטע ספר ללמוד, עושה השכבה, לענו נשמתה. וכך זה הדרך. 30 יום ככה. לילה 31, הרב ישין עמדתו. באה זאת, בחלום, עושה לו ככה ביד. רבי, תפסיק להגיד קדיש, אני לא רוצה לצאת להגיד קדיש. אומר לה, הרב בחלום, אומר לה, מה, הקדיש שלי לא טוב? אומרת לו, יותר מדי טוב. אתה לא יודע מה שאתה עושה. כל פעם אתה אומר קדיש, אומר לי, גברת, פה לא המקום שלך. צריך לעלות מדרגה יותר גבוהה. עונה. כל יום, שני וחמישי, הקדיש שלך, מעלים אותי. עכשיו אני יושבת עם נשים צדקניות, אפילו לא מבינה שפה שלהם. הן חכמניות וצדקניות. מחר תעשי עוד פעם קדיש, מחר תעלי אותי, די, מספיק לי, תודה רבה לך, די, חזק וברוך.
מה אדם יודע מה שהוא עושה שאומר קדיש? אדם סולם מוסב ארצה, וראשו מגיע השמיימה.